מה המצב חברים? תודה רבה שאתם מצטרפים לעוד סרטון כאן בערוץ. לסרטון הזה אני ממש ממש מתרגש. בדרך כלל בתקופה הזאת של החודש אני מפרסם סרטון של 3 מניות מסוימות ששווה לקנות בחודש הספציפי הזה. כמובן הכל בראייה לטווח ארוך. הפעם בחודש הספציפי הזה נתקלתי בכמה מניות שרציתי לדבר עליהן, ואחת מהן הייתה אמזון, שאני יודע משיחות איתכם, בהתכתבויות, בטלגרם ומשיעורים וכל הדברים האלה, אני יודע שהרבה מכם מחזיקים אותה. אז אמרתי, זה זמן טוב לדבר עליה, המניה לא עשתה כל כך טוב בשנה האחרונה לעומת מה שהיא רגילה לעשות, ומגיע לה את המקום שלה. ואז התחלתי לחקור, לחפש מקורות מידע וכאלה, ונתקלתי בכתבה מאוד מאוד מעניינת, שוב איזושהי כתבה מאוד אופטימית, למה אמזון היא מניה מאוד זולה וכאלה. אמרתי, עוד פעם קליק בייט וזה, בוא ניכנס, נראה, ננסה להוציא משם קצת מידע ונעביר את זה ביוטיוב. אבל בעצם זו הייתה הערכה מרתקת של שיטה שהכרתי אותה באופן חלקי, אבל לא ידעתי שאפשר להיכנס כל כך לפרטים. והשיטה הזאת בעצם נקראת SOPT, אוקיי? זה S-O-P-T, וזה בעצם אומר Sum of the Parts, אוקיי? תכף אני אסביר לכם בדיוק על מה מדובר, כי אתם הולכים בעצם להיות באחד הסרטונים הכי ארוכים והכי מושקעים שעשיתי אי פעם. מה שאנחנו הולכים לעשות זה בעצם להעריך את אמזון לפי אותו מודל של SOPT, שלב אחר שלב. זאת אומרת שהולך להיות פה המון המון ידע שישפך עליכם, ואני כבר אומר לכם שבסוף הסרטון הולך להיות מחיר יעד לפי המודל הספציפי הזה למניית אמזון, ככה שהולך להיות מאוד מאוד מעניין ושווה לכם להישאר עד הסוף. כמובן שלפני שאנחנו מתחילים אני רוצה להגיד לכם שזה מודל הערכה מסוים והוא בנוי על המספרים שאני הצבתי. כרגע אני לא משקיע באמזון, אבל אחרי שאני חשוף למידע הזה טיפה השתנה לי הסוויץ' בראש לגבי החברה הזאת, אני מסתכל עליה מזווית אחרת לגמרי ואני כן שוקל להשקיע בה. אבל בשום פנים ואופן אל תראו את הסרטון הזה כהמלצת השקעות, לאחר מכן תראו מה אנחנו נעשה. אני הולך לשים את האקסל שבניתי על המניה הזאת באתר האינטרנט שלי עם פוסט קצר, זה יהיה זמין לכולם ללא יוצא מן הכלל, ואז אתם תוכלו לקחת את המודל הזה, להוריד אותו אליכם למחשב, לשנות טיפה את המספרים ולראות מה אתם באופן אישי מקבלים על סמך האמונות שלכם. אם אין לכם מושג בהערכות שווי ובכל הדברים האלה, אני מניח שהסרטון הזה יפשט לכם את זה ויעשה לכם הרבה מאוד סדר והרבה מאוד היגיון, ככה שעדיין שווה לכם להישאר אפילו אם אתם לא ממש מכירים את העולם הזה. וגם אם אתם כן מכירים, אני מניח שאני אצליח לחדש לכם לא מעט. בקיצור, הסרטון הזה מושקע בטירוף, אני מקווה שתהנו, אל תשכחו לתת לייק, וזהו, אנחנו מתחילים. אוקיי חברים, תודה רבה שחזרתם, הייתה לי טעות קטנה, שיניתי אותה ככה בין לבין הצילומים, מזל שמצאתי את זה עכשיו ולא אחרי כמה שעות של צילום. אוקיי, אז אם לא אמרתי את זה ואם זה לא היה ברור, מה שאתם תראו זה לא המלצה או תחליף לייעוץ מקצועי, אני אומר את זה כמה פעמים, וזהו, עכשיו אנחנו יוצאים לדרך. לפני זה עוד כמה הערות, אני משקיע עכשיו הרבה מאוד מהמאמצים שלי להביא לכם תוכן איכותי באתר האינטרנט שלי. יש לכם לינק למטה, יש שם כתבות, סרטונים מהירים ממני אליכם, עדכונים, חדשות, כל הדברים האלה. אנחנו בהתחלה שם, כמו איך שהערוץ הזה היה לפני, בוא נגיד שנה וחצי כזה, בתחילת 2020. אז ככה האתר שלי נמצא עכשיו, בואו תעזרו לי להגדיל אותו, להגדיל את החשיפה, ויש שם תוכן שהוא רק בשבילכם והוא מאוד מאוד מושקע. טוב, אנחנו עם אמזון, אוקיי? אז שיטת הערכה SOPT, Sum of Parts, היא קצת שונה משיטות הערכה אחרות. איזה שיטות הערכה אנחנו מכירים? ואם אתם לא מכירים אז ככה על קצה המזלג, יש את השיטה שאני משתמש בה בעיקר, שיטת החוות או שיטת המכפילים במונח היותר מקצועי, שבגדול שם אנחנו מנסים לחזות את הרווח העתידי של החברה, את הרווח למניה בדרך כלל, ולהכפיל אותו באיזשהו מכפיל תעשייתי או משהו כזה, או מכפיל כמה שיותר הגיוני. בעצם מנסים להבין פי כמה אנחנו יכולים למכור את המניה בעבור הרווח הזה. זה השיטה הראשונה. השיטה השנייה זה היוון תזרים מזומנים, אנחנו בעצם בונים איזשהו מודל שחוזה את תזרימי המזומנים העתידים של החברה ומאבנים אותו למונחים של היום, וזה גם נחשב את השיטה היותר מקצועית, רק שיש בה הרבה מאוד limitations וזה לא יעבוד על כל חברה בצורה ממש איכותית. השיטה הזאת היא טיפה שונה והיא מתאימה למעט מאוד חברות, אבל היא הכי מעניינת שנתקלתי בה עד עכשיו. ו-Sum of Parts בעצם אומר, תסתכל על העסק הזה, אמזון, קשה להעריך אותה ולמצוא חברה שמאוד מאוד דומה לה בפעילות, כי פשוט אין משהו כזה, אוקיי? אולי חוץ מאולי חברה או שתיים בכל העולם. ובגלל זה צריך לקחת כל אחד מהפעילויות העסקיות שלה ולהעריך אותו בנפרד. ברגע שיהיה לנו ערך לכל אחת מהפעילות העסקיות שלה, אנחנו נחבר את כל הערכים האלה ביחד, ואז נקבל את השווי שוק ההוגן של החברה, נחלק אותו במספר המניות שיש, ונקבל את המחיר מניה ההוגן. אז איזה חלקים אנחנו נעריך, וגם איך אנחנו נעשה את זה?
אז יש לאמזון 6 חלקים עיקריים, ואנחנו נעבור על אחד אחד. אנחנו נדבר ככה בקצרה על המודל העסקי, על הדרך שבה אנחנו מעריכים ועל התוצאה הסופית, וככה אנחנו נעבור 6 חלקים. אז יש לנו הרבה מאוד תוכן להקיף היום. בכל מקרה, החלק הראשון, amazon.com, החנות האינטרנטית הכי גדולה בעולם היום, אז אנחנו כבר תכף ניגע בזה. זה הדבר הראשון. הדבר השני, לאמזון יש גם חנויות פיזיות, בסדר? אז יש כל מיני חברות אחרות שאנחנו נסתכל עליהן כדי להשוות. החלק השלישי נקרא third party seller, ופה זה מתייחס לכל מיני עמלות על לוגיסטיקה, על עמלות קנייה ומחירה, ועל עמלות שילוח, בסדר? זה החלק השלישי. החלק הרביעי הוא פרסומות. לאמזון יש גם מודל פרסומות בתוך amazon.com, זה חלק נפרד לגמרי שאי אפשר לשייך אותו לשאר החלקים האחרים. החלק החמישי נקרא AWS, וזה שירותי מחשוב הענן של אמזון. אם אתם רוצים לדעת עוד על שירותי מחשוב הענן, אז ברגע שנסיים את הסרטון הזה, עשיתי פודקאסט שלם עם איש מקצוע, עם איש הייטק, עם איציק, אם אתה רואה את זה. אז תודה רבה לך שהסכמת להשתתף. יש לכם פה חצי שעה של תוכן מלא על מחשוב ענן ועל סייבר, אז זה רק בשבילכם גם כן. והחלק השישי והאחרון שאנחנו נעריך נקרא subscriptions. הסובסקריפשנס זה כל הסובסקריפשנס של אמזון, חוץ מ-AWS, שגם הוא במובן מסוים עובד על מודל מחזורי. אז איזה עסקים נכנסים שם? אמזון פריים, הנטפליקס הזה, ועוד כל מיני אודיובול, ולא יודע, יש להם עוד כל מיני עסקים מחזוריים קטנים יותר, שהם לא ממש מפרקים כמה כל אחד מהם עושה. אוקיי? טוב, אז מה שאנחנו, איך אנחנו נעריך כל חלק וחלק? אנחנו בעצם נתייחס לתעשייה כולה. אנחנו ניקח את החלק של החלק הראשון של amazon.com, נראה איזה עוד חברות יש שדומות בפעילות, נראה מה מכפיל המחירות התעשייתי של אותה תעשייה, של אותה קבוצת חברות, בכמה החברות האלה צומחות בממוצע כדי שנוכל לדעת איזה מכפיל מחירות להתאים לאמזון, ולפי זה אנחנו נוכל לדעת כמה אותו עסק שווה. ככה זה הכל באוויר, אז מאוד קשה להבין, אבל כשאנחנו תכף נצלול למספרים, אני בטוח שזה יהיה לכם הרבה יותר מובן, אז יאללה, בואו נתחיל. טוב, עוד מילה אחרונה, אני רוצה להודות לכתבה הזאת בסיקינג אלפא שמצאתי, אני משאיר לכם לינק למטה, הכתבה הזאת היא כתבת פרימיום, ככה שאם אתם לא מנויים לסיקינג אלפא, אני מניח שלא תוכלו לראות אותה, אבל אחרי זה אתם תוכלו להסתכל גם על הדעות שם, ונעזרתי בה המון, אז אני חייב לתת קרדיט גם אם הבן אדם שכתב את זה בחיים לא יראה את זה, אבל מתוך כל המודל שהוא בנה, אני ניסיתי ככה לפשט אותו עוד יותר, לעשות אותו עוד יותר קל להבנה בסרטון כזה ארוך ביוטיוב, אז אני מקווה שתעריכו את זה, אל תשכחו לתת לייק, כן? זה מאוד חשוב. טוב, אנחנו מתחילים חברים עם החלק הראשון, amazon.com, שאנחנו קראנו לו online stores, אוקיי? אז מה שאנחנו עושים, כמו שאתם רואים, בחרתי כמה חברות, גם כן נעזרתי בכתבה, שוב קרדיט, אז כמה חברות שמאוד דומות לאמזון בחלק הזה של הפעילות. אבל תכף אנחנו נפרט על זה אפילו טיפה יותר מזה. החברה הראשונה שבחרתי היא Chewy. אחרי זה יש לנו את FTCH, OSTK, Real ו-Wayfair. אוקיי, אז החברות כתובות פה רק עם הטיקר סימבלס. רוב הטיקר סימבלס הם מאוד טריוויאליים, ככה שאני מניח שחלקכם היותר ותיק מכיר לפי הטיקר את השם של החברה, אבל אם לא, אז לא כל כך שווה לכם להקדיש זמן ולהתעכב על זה, אבל אתם יכולים לחפש את הטיקר ואז לראות באיזה חברה מדובר, אבל הכל תחת הקטגוריה של אונליין סטורס, אז זה כבר צריך להיות מאוד ככה די מובן לכם, אוקיי? הדבר הבא שאתם רואים, וזה ילווה אותנו לאורך כל הסרטון בעצם, לאורך כל הערכה, זה קצב הצמיחה של אותן חברות בשנתיים האחרונות. הוא בעצם ככה בחר את הצורת הסתכלות, וזה אינדיקציה טובה למכפיל המחירות שאנחנו נדביק לחברת אמזון. אז שימו לב שלמשל, המכפילים פה הם נעים, בוא נגיד, מהמצב הנמוך ביותר אצל וייפר, שדרך אגב זה חברת רייטים, שגם היה לי לא מעט שיעורים עליה, אבל לא משנה, וייפר חברת רייטים, אז היא מקבלת מכפיל יותר נמוך, המכפילים היותר גבוהים זה אצל FTCH, כמובן שאפשר לראות שהמכפילים הגבוהים יותר אצל החברות הצומחות יותר. עכשיו, אם אנחנו עושים ממוצע לענף הזה ספציפית, אנחנו מקבלים ממוצע של 3.6. עכשיו הגיע הרגע שבו אנחנו מעריכים את אמזון בעצם. אז מה קורה עם אמזון? החלק הזה של אמזון מייצר 222.448 מיליארד דולר מכירות ב-12 החודשים האחרונים. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על איך אמזון צומחת, אמזון צומחת בצורה לא פריירית בכלל, למרות הגודל שלה וקצב הצמיחה שלה בשנתיים האחרונות, מוערך בכ-28%. אבל למרות שקצב הצמיחה של אמזון מאוד מאוד דומה לממוצע, ואפילו אולי גבוה מממוצע הצמיחה בסך הכל של החברות שבחרנו פה, אנחנו עדיין נלך על מכפיל מחירות נמוך מהממוצע, כלומר נמוך מ-3.6, בגלל הגודל העצום של אמזון, ובעצם כמות המחירות שלה בעצם גדולות לפחות בין פי 10 מהחברה הבאה בתור. וככל שאתה יותר גדול,
מכפיל המחירות או מכפיל הרווח או מכפיל התזרים המזומנים חופשי, צריך גם כן להיות יותר קטן, כי העתיד כנראה הולך להיות עם צמיחה יותר נמוכה. זה לפחות היגיון בריא, וזה כנראה גם מה שיקרה גם לפי צפי וכאלה. בכל מקרה, אז מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים את המכפיל הממוצע, לוקחים איזושהי הערכה שמרנית יותר, כמובן שברגע שתקבלו את האקסל, אתם תוכלו לשים איזה מספר שאתם רוצים. אבל אם אנחנו לוקחים את המחירות, שזה 222 מיליארד, ומכפילים ב-2.5, אנחנו מקבלים הערכה לעסק הספציפי הזה של אמזון, שאם אנחנו עושים את המכפלה, אנחנו בעצם מקבלים 556.120 מיליארד דולר, רק על האונליין סטורס. מצוין, אנחנו עוברים לחלק הבא. חלק הבא נקרא אמזון פיזיקל ריטייל. ופה אנחנו פחות מתייחסים לצמיחה, כי האמת שלא הצלחתי להשיג מספרי צמיחה מספיק איכותיים, ובחרתי פשוט להתעלם מזה, כי זה עסק שהוא הרבה יותר אפור, לעומת שאר העסקים היותר מעניינים, שאנחנו הולכים לדבר עליהם בהמשך. לאמזון, אם לא הכרתם, יש להם, זה עסק כאילו מאוד מאוד רחב, הם עושים כמעט הכל, ובין היתר יש להם גם לוקיישנים פיזיים שאתם יכולים להיכנס, לקנות ספרים, לקנות אוכל, אם אתם מכירים את הרשת, ברח לי השם של ה-Whole Foods, כן, אז זה גם שייך לאמזון, הם קנו אותם לפני כמה שנים, ובגלל זה הקטגוריה פה עכשיו היא גם כן הרבה יותר משעממת, היא בעצם הקטגוריה הכי זולה מבין הרשימה שתכף אנחנו נכיר. איזה חברות אנחנו יכולים לראות פה? מן הסתם קוסטקו, כן, הטיקר קוסט, אחרי זה DG, שזה גם כן חברה מאוד כזאת אפורה, הום דיפו, לואו, טארגט ווולמרט. אלה החברות שהן גם מאוד מאוד גדולות, ואם אנחנו לוקחים פה מכפיל מחירות של הענף הזה, אנחנו מגיעים ל-1.55. במקרה הזה ספציפית אני יודע שאמזון מייצרת מחירות ספציפית מהסקטור הזה הרבה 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 יותר נמוכות מכל החברות שבחרתי, בגלל זה אמרתי שבפרגון פה הוא שאני לא מוריד להם מהממוצע של מכפיל המחירות ואני משאיר אותו כמו שהוא 1.55. אז אם אנחנו מסתכלים על כמה כסף אמזון מכניסה מהפיזיקל ריטייל, זה בעצם 16.4 מיליארד דולר, אנחנו מכפילים את זה ב-1.55 ומקבלים שהשווי של העסק הזה לבד שווה 25.4 מיליארד דולר. אוקיי, אנחנו עוברים הלאה, החלק השלישי של הפעילות נקרא Third Party Seller Service, וזה בעצם כל מה שדיברנו עליו בתחילת הסרטון שקשור לעמלות. וגם פה לקחנו עסקים של e-commerce מאוד מאוד פופולריים, אני מניח שאתם מכירים את כולם רק לפי הטיקר סימבל, והם עובדים בצורה דומה, כלומר כשמתבצעת מחירה בתוך הפלטפורמה, יש איזושהי עמלה, יש עמלה על משלוח ועוד כל מיני דברים בסגנון הזה. אני לא הכנסתי לתוך הקטגוריה הזאת את שופיפיי וגם לא את סקוואר, כי לפי דעתי הן פחות שייכות ויש להן מכפילי מחירות מאוד מאוד גבוהים שסתם היו מעלים את הממוצע בצורה טיפה לא הגיונית, וגם לסקוואר יש את כל העסק הזה של הביטקוין שמעוות את הדברים טיפה, לכן העדפתי להתעלם מהם. איזה חברות כן בחרנו? בחרנו את אליבאבא, את קרוונה, את אי-ביי, את אצי, השקעה שהייתה פה לא מזמן בערוץ, אני כבר מכרתי את המניות שלי שם ברווח לא רע בכלל, ג'יי-די, שזה גם כן חברה סינית, מלי, שזה חברה דרום אמריקאית, שדרך אגב יש עליה פוסט מאוד מאוד מפורט באתר, אתם מוזמנים לחפש אותו אחר כך ולקרוא על הפעילות שלהם, הם מכונים אמזון של דרום אמריקה, אז שאמרתי בהתחלת הסרטון שאולי יש חברה אחת או שתיים בעולם שמזכירות את אמזון בפעילות, התכוונתי אליהם ולאליבאבא בצורה כזו או אחרת, זה הכי דומה שיכולתי למצוא. וגם אובר, אובר גם כן עובדת במובן מסוים על מודל של עמלות, ובגלל זה בחרתי גם אותם. אם אנחנו מסתכלים על המכפיל מחירות התעשייתי של הקבוצת מניות הזאת, אנחנו עומדים על אזור ה-7 או 6.9, איך שאתם לא רואים את זה, ובחרתי כמובן ללכת על מכפיל נמוך יותר. תסתכלו שאמזון צומחת גם פה בצורה לא רעה בכלל, לפחות כמו הממוצע, אפילו טיפה יותר, אבל שוב, מחזור המחירות של אמזון ספציפית מהקטגוריה הזאת עומד על כמעט, אפילו יותר, מ-100 מיליארד דולר, בגלל זה אני חייב לגזור טיפה נמוך יותר, כי כנראה קצב צמיחה של 42% הוא לא עקבי לאורך הרבה מאוד זמן, ובגלל זה צריך כמובן להוריד את זה. אם אתם רוצים לעשות את הערכות בצורה עוד יותר שמרנית ממה שתקבלו בסוף, אתם יכולים לקחת מכפיל מחירות נמוך יותר בכל סיטואציה וסיטואציה בעצם. אני הלכתי על 6, חשבתי שזה הכי לגיטימי, אבל זה כמובן כל דבר פה הוא שנוי במחלוקת, חוץ מהמספרים היבשים שטקתי. אוקיי, בואו נמשיך לחלק הבא. החלק הבא נקרא פרסומות, ads, advertisers, כן? advertisements. אוקיי, אז איזה חברות יש לנו בקטגוריה הזאת? כמובן שפה אני לקחתי לכם את כל השיווק הדיגיטלי, את כל הרשתות החברתיות. אז יש לנו את גוגל, בראש ובראשונה, את פייסבוק, את פינטרסט, את סנאפצ'אט ואת טוויטר. שימו לב, קצב הצמיחה בענף הזה הוא כבר מאוד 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 מהיר, אפילו נראה לי יותר מהיר משאר הקטגוריות האחרות שבחנו, וגם המכפילים פה, מכפילי המחירות, לא פריירים בכלל, הם די גבוהים,
ובממוצע הם עומדים על 12.13, שזה גבוה, אין מה לעשות, זה גבוה, יותר גבוה בינתיים מכל דבר אחר שבדקנו. עכשיו, למי שלא יודע איך הפרסומות של אמזון מתבצעות, אז בעצם בתוך amazon.com יש פרסומות, ולפי מה שאני מבין, הפרסומות של אמזון הן הרבה יותר איכותיות מכל הפלטפורמות האחרות שאנחנו מדברים עליהן, בגלל שאתם כבר נמצאים באמזון, אתם כבר עם כוונת רכישה, אתם רוצים כנראה לקנות מוצר, שזה הרבה יותר קל, כאילו רגשית, לקנות את זה מאשר שירות, וכבר כל הפרטים שלכם מוזנים, אתם כבר סומכים על אמזון, אתם כבר קניתם משם בעבר כנראה, ובגלל זה אמזון, אני הבאתי לה מכפיל מחירות שהוא דומה לתעשייה, שימו לב שקצב הצמיחה שלהם הוא 56%, לכן פה, בחלק הזה של הפרסום, בחלק הזה של הפרסומות, סליחה, הייתי לדעתי מאוד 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 שמרן. מה שעשיתי, לקחתי את המחירות של אמזון מפרסומות, הכפלתי אותם פי 10, וקיבלתי שאם הייתי צריך להעריך את אמזון רק לפי הפרסום שלה, העסק היה שווה 308 מיליארד דולר. בתכלס, אם אני עושה את זה לבד עם עצמי, אני חושב שמגיע להם להיות מעל הממוצע, כי קודם כל הם עושים מחזור מחירות מפרסומות הרבה הרבה יותר נמוך מגוגל ופייסבוק, ונסחרים רק בקצת יותר גבוה מהם, והמודל פרסומות של אמזון צומח מהר יותר, ככה שמגיע להם איזושהי מכפלה גבוהה יותר לפי דעתי, אבל הייתי שמרן, כי בסוף התוצאות יכולות טיפה להפתיע אתכם, ולהוציא את אמזון כמניה שיש לה עוד המון פוטנציאל, אז אני רוצה להראות לכם שהכנסתי גם שמרנות לתוך המודל שלי. אוקיי, אנחנו עם העסק הבא, והעסק הזה הוא בעצם AWS, שירותי מחשוב הענן של אמזון, כרגע מבחינת מרקט שר, מבחינת נתח שוק, זה החברה עם נתח השוק הגדול ביותר, אמזון היא גם בין החלוצות של התחום הזה, יש לכם עוד המון המון תוכן בפודקאסט שסיפרתי לכם עליו בתחילת הסרטון, אז אל תפספסו אותו, יש שם ידע שאני לא יכול להקיף אותו עכשיו בתוך כמה דקות, שווה לכם להסתכל. זה החלק שהכי קשה להעריך באמזון, חד משמעית, לקחתי פה המון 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 חברות אחרות, שבצורה כזו או אחרת מאוד מזכירות את AWS, ובעצם לקחתי את כל חברות ההייטק הנוצצות, עם עוד נגיעה של חברות אפורות כמו IBM וכאלה, בואו נראה מי יש לנו פה ברשימה, יש לנו את מייקרוסופט, שמן הסתם יש להם את Azure, שהיא השחקנית השנייה בגודלה אחרי אמזון, לקחתי גם את אדובי, שזו חברה הייטקית מאוד ועובדת על מודל מחזורי, לקחתי את CRM, שזה הכל שם Cloud Base, לקחתי את Dropbox, שזה שירותי מחשוב ענן קלאסיים, את ServiceNow, את Okta, את Datadog, שזה שירותי Big Data, Cyber ודברים כאלה, את HubSpot בסוף, ואתם יכולים לראות שאפילו אם אנחנו משווים את זה לפרסומות, הסקטור הזה של מחשוב ענן הוא היקר ביותר, ואם איך שאני רואה נכון, אם אנחנו מנטרלים חברה או שתיים שצומחות לאט, הוא גם צומח בצורה המהירה ביותר, והממוצע של כל הענף הזה עומד על 18. מצוין. עכשיו מה שאנחנו נעשה, אנחנו בעצם נסתכל על המחירות שאמזון עושה מ-AWS לבד, וכמו שאפשר לראות, המחירות האלה עומדות על אזור ה-57 מיליארד דולר. מה שאני עשיתי, הסתכלתי על קצב הצמיחה של אמזון בשנתיים האחרונות, אפשר לראות שהוא גבוה מהממוצע, אם מסתכלים ככה לפי העין, גבוה מהממוצע של חברות אחרות בתוך הענף, ובגלל זה לקחתי מכפיל מחירות טיפה גבוה יותר. במחשבה שנייה, אולי הייתי יכול להיות טיפה יותר שמרני וללכת עם הממוצע, או אפילו טיפה נמוך יותר, כי אמזון גם פה מייצרת המון המון מחירות, יותר מרוב החברות שדיברנו עליהן עד עכשיו, לכן אם אתם רוצים, אתם יכולים לשנות את זה לממוצע, או אפילו טיפה נמוך יותר, ככה שיש פה מקום לתיקון קטן, אבל באמת שזה מאוד מאוד אינדיבידואלי לכל אחד ואחד מכם, ובנוסף אל תשכחו שהייתי די שמרני בשאר הערכות של הקטגוריות האחרונות. אוקיי? אז אם אנחנו לוקחים את המחירות של אמזון מ-AWS ומכפילים פי 22, אנחנו מגיעים לשווי של 1.2 טריליון דולר רק מ-AWS. דרך אגב, יש עוד המון המון צמיחה בתחום הזה, אפילו שאמזון עושה כמעט 60 מיליארד דולר מחזור מחירות ממנו, אני לא חושב שזה הולך לייצר בזמן הקרוב, יש שם עוד הרבה מאוד לאן לגדול, ודרך אגב זה התחום הכי רווחי של אמזון, כלומר רוב הרווחים של אמזון שאתם רואים מגיעים מ-AWS, כלומר מתוך ה-57 מיליארד האלה, הרבה מאוד כסף נשאר בסוף כרווח נקי, ובגלל זה חשוב לתת להם גם מכפיל שהוא הרבה יותר מכובד משאר הקטגוריות השונות. אוקיי. הדבר האחרון שנשאר לנו להעריך זה בעצם ה-subscription services, שפה נכנסים שוב, אם שכחתם, ה-Prime Video, שזה מתחרה ישיר של נטפליקס, יש להם גם את ה-Amazon Music, שזה מתחרה של ספוטיפיי, ויש להם עוד כל מיני שירותים מחזוריים על אודיובול, אם אני לא טועה, ובטח עוד כמה דברים ששכחתי והם יותר קטנים, אין מה לעשות, אבל שוב, ה-AWS לא נכנס בתוך ה-subscriptions.
אם אנחנו מסתכלים על חברות שבחרתי בתוך התעשייה הזאת, אז פה אין כל כך הרבה. יש לנו את נטפליקס, את ספוטיפיי ומאץ'. מאץ' זה מין קבוצת אפליקציות של אפליקציות היכרויות, יש שם בין היתר גם את טינדר וכאלה. לא יודע כמה זה ממש קשור, אבל הכנסתי אותם גם כן. תודות לכתבה, התייחסו לזה שם, אז אמרתי, אוקיי, נוסיף את זה גם. ואפשר לראות שהמכפיל מחירות של הענף הזה עומד על 8. אם אנחנו מסתכלים על המחירות של אמזון מסובסקריפשן סרוויסס, זה עומד על 30 מיליארד דולר נקודה 7, קצב צמיחה הרבה יותר גבוה בשנים האחרונות לעומת התחרות שלה, ובגלל זה אמרתי, נשאיר את זה עם אותו מכפיל מחירות של 8. אם אנחנו לוקחים שוב את המחירות כפול מכפיל המחירות, אנחנו מקבלים שהסובסקריפשנס לבד צריך להיות שווה 245.6 מיליארד דולר. אוקיי חברים, כל מה שנשאר לעשות הוא בעצם אחרי שהערכנו 6 קטגוריות שונות, הוא לסכום אותן ביחד, לראות כמה זה יוצא, וזה השווי של אמזון, כי אלה הקטגוריות שהיא מפעילה, ואם אתם מחברים את כל הקטגוריות אחת לשנייה, אתם מקבלים בדיוק כמה מחזור מחירות אמזון עשו ב-12 חודשים האחרונים. אז בואו נראה מה קיבלנו, נראה את הסיכום, ואז נשמע מכם למטה בתגובות או באתר, אשמח לדבר איתכם ולראות האם אהבתם את צורת הערכה הזאת. אוקיי, אז אנחנו חוזרים לטבלה שלנו ובעצם בואו נראה מה יצא לנו כאן. אז ככה, החלק הראשון, אונליין סטורס, שווה 556 מיליארד. החלק השני הוא החלק הקטן ביותר ושווה רק 25.4 מיליארד, וזה בעצם האזורים הפיזיים של אמזון. החלק השלישי נקרא third party seller והוא שווה 602 מיליארד דולר לפי הערכות שלנו. החלק הרביעי נקרא פרסומות והסברנו איך הוא שווה 308 מיליארד דולר. החלק החמישי זה החלק הגדול ביותר מבין ההוגה והוא AWS שכרגע גם אחראי לרוב הרווחים, הוא אולי לא אחראי לרוב ההכנסות, אבל צריך גם להבין כמה מתוך ההכנסה הזאת יכולה להפוך לרווח וכמה באמת הופכת לרווח, ובגלל זה כנראה AWS הוא הגדול ביותר, יש לו גם עוד הרבה מאוד צמיחה אם מסתכלים שנים קדימה, ומספר אחד בכל השוק, לכן יש כבוד. החלק השישי והאחרון הוא הסובסקריפשן סרוויסס שדיברנו עליו כמה פעמים, והוא שווה 245 מיליארד דולר. אם אנחנו סוכמים את כל הפעילויות השונות, אנחנו מקבלים ששווי השוק של אמזון הוא 2.9 טריליון דולר. אם לא אמרתי, אז כמובן שכל המספרים שהיו עד עכשיו מופיעים במיליוני דולרים. הדבר האחרון שנשאר לעשות הוא בעצם אחרי שאנחנו מבינים כמה החברה שווה, הוא לחלק את מספר שווי שוק של החברה בכמות המניות, ואז אנחנו מקבלים לפי הערכה הזאת, אם אתם מאמינים בה, 5,827 דולר למניה, נכון לרגע שבו אנחנו מדברים. זהו חברים, זו הערכה, כמובן שהיא שנויה במחלוקת כמו כל הערכה, ואני אשמח לשמוע מכם למטה בתגובות מה אתם חושבים. שוב, זה לא המלצה, ואני לא משקיע כרגע באמזון, למרות ששוב אני אומר, עכשיו אני שוקל את זה ברצינות, כי תמיד הסתכלתי עליהם כמניה מאוד יקרה, עכשיו אני מבין שאולי המצב הוא לא ממש נכון, ואם מפרקים את זה ככה, נראה שהמניה מאוד מאוד זולה, ביחס לשווי שבו היא נסחרת כרגע בשוק. זהו חברים, אנחנו ניפגש פה בסרטונים הבאים, אני ממש ממש מקווה שנהנתם, אוהב אתכם המון, להתראות.